שבת השס החום. שבת הזמן. אני אומר, קצת, עוד אני גלגלתי לתורה הזאת, ובעזרת השם, ביחד, קצת אני יכול לעזור. כיוון מאוד מעניין ככה בנושא של ראש שנה, של התשובה. ראש שנה פה מוחבא קצת, אבל נמצא במקומות אחרים. טוב. כי צריך כל אדם למעט בכבוד עצמו ולהרבות בכבוד המקום. מי שרודף אחר הכבוד אינו זוכה לכבוד אלוקים, אלא לכבוד של מלכים. שנאמר בו, כבוד מלכים חקור דבר. והכל חוקרים אחריו ושואלים, מי הוא זה ואיזה הוא שחולקים לו כבוד הזה? וחולקים עליו, שאומרים שאינו ראוי לכבוד הזה. אבל מי שבורח מן הכבוד, שממעט בכבוד עצמו, הוא מרבה בכבוד המקום, אזי הוא זוכה לכבוד אלוהים. ואז אין בני אדם חוקרים על כבודו, אם הוא ראוי לו, ועליו נאמר, כבוד אלוהים אסתר דבר. כי אסור לחקור על הכבוד הזה. והפתיחה היא מאוד מעניינת, היא נראית לכאורה לא קשורה, בסוף נראה שזה איזה מין פתיח כזה, שאחר כך הוא מסביר על פי זה, או איך להגיע לזה, זה קשור לנושא של התשובה. מה הוא אומר פה? דבר מאוד מעניין. מי שרודף אחר הכבוד, אז יש ביטוי שאנחנו מכירים, כל הרודף אחר הכבוד, הכבוד בורח ממנו, שלא רודף אחר הכבוד, הכבוד רודף אחריו, משהו שמאוד מזכיר את זה, אבל פה זה קצת בכיוון אחר, שהוא מאוד מעניין, הוא אומר מי שרודף אחרי הכבוד, אז כל הזמן מפקפקים על הכבוד שלו. ועוד כל הזמן אנשים כאילו כזה חוקרים, כמו שיש לפעמים בכל מיני תפקידים ציבוריים שרואים את זה, אני יודע, לא יודע, שרים, חברי כנסת, או כל מיני תפקידים כאלה, שאם האדם הוא כזה מאוד מחפש ככה את הדבר הזה, אז כל הזמן יש כזה מין פיקפוק כזה, ואנשים שואלים, מה, הוא כזה, הוא כזה, יש דיבורים על זה כל הזמן, כמו אלוקים חקור דבר, כל הזמן חוקרים על זה, אם הוא באמת, אבל אם הוא אחד שלא רודף אחרי הכבוד, וזה הכבוד האמיתי, דהיינו יש לו כבוד אלוהים. כבוד אלוהים זאת אומרת שהוא מבחינתו הכבוד הכי גדול שלו זה שיהיה כבוד אלוהים בעולם. זאת אומרת שהוא יהיה ראוי לשרת את המטרה הזאת של כבוד אלוהים בעולם, אז זה הסתר דבר. זה דווקא נעשה בשקט, בהסתר כזה, ואף אחד לא מפקפק. אף אחד לא מפקפק אחרי הכבוד הזה, ואז דווקא הוא זוכה בעצם כן להיות במקום הזה, הכבוד בעצם רודף אחריו, הכבוד האמיתי, כמו שכתוב שם, כל מי שרודף, כל מי שבורח מהכבוד, דהיינו מהכבוד המדומה, אלא רודף אחרי כבוד אלוהים, זאת אומרת הוא רוצה בעולם את כבוד השם, אז באמת הוא נהיה מכובד, הוא נהיה באמת מאוד, במעלה מאוד, מאוד, מאוד גדולה, ולא, ואף אחד לא מפקפק ומרנן אחרי, אחרי הכבוד הזה. זה ככה הפתיחה של העניין, ובעצם הפסקה הבאה היא הפסקה העיקרית, כי היא אומרת איך זוכים לדבר הזה. ופה, כאן יש דברים מעניינים. ואי אפשר לזכות לכבוד הזה, אלא על ידי תשובה. ועיקר התשובה, כשישמע בזיונו, ידום וישתוק. נקרא את זה ככה קודם כל פעם אחת, אחר כך. כי לית כבוד בלא כף, והכף הוא כתר, בחינת אהיה בחינת תשובה.
כי אהיה, מה זה אהיה? דע אנה זמין למעבד. אני זמין להיות, לשון עתידית. היינו, קודם התשובה, עדיין אין לו הוויה. כאילו עדיין לא נתהווה בעולם. כי טוב לו שלא נברא מי שנברא. המצב של החטא. וכשבא לתאר את עצמו ולעשות תשובה, אז הוא מבחינת אהיה. היינו, שיהיה לו הוויה בעולם. היינו, אנא זמין למעבד. וזה בחינת כתר. כי כתר, לשון המתנה. בחינת תשובה. כמו שאמרו חכמנו ז"ל, אבל יתאר מסייעים לו. למשל, אחד שבא לקנות פרסמון, אומרים לו אמתן וכו'. וזה בחינת כתר, כמו שכתוב, כתר לי זער ואחבקה. תן לי טיפה זמן ואני אסביר לך. אבל קודם התשובה, אזי בחינת אהיה בהסתרת פנים ממנו. כי עדיין לא הכין את עצמו למעבי בעולם. בהסתרת פני אהיה גימטריה דם. זה מסביר למטה, תכף נראה את זה. היינו שפיכות דמים וביזיונות. שפיכות דמים, הכוונה היא לא בפועל, אלא גושה כזו. על שם ובוזי יקל. כי עדיין הדם שבחלל השמאלי שבלב, ששם מדור היצר הבא, כמו שכתוב, ולב כסיל לשמאלו, עדיין הוא בתוקף בעוד. ובשביל זה, באים עליו ביזיונו ושפיכו דמים. כי זה בחינת הסתרת והחזרת פני אקי. גימטריה, דם. ותיקון לזה, שיהפוך דם לדום. שיהיה מן השומעים חרפתם, ואינם משיבים, ולא ידגדק על ביזיון כבודו. וכשמקיים דום להשם, אז הקדוש ברוך הוא מפיל לו חללים חללים. כמו שכתוב, דום להשם, והתחולל לו, קו נטוי, והוא יפיל לך חללים חללים. כמו שכתוב, גיטין זין. היינו, בליבי, חלל בקרבי. היינו, על ידי זה נתמעט אדם שבחלל השמאלי. וזה מבחינת זביחת היצר הרע. ועל ידי זה זוכה לכבוד אלוקי. כמו שכתוב, זובח, תודה, יכבדנני. ודרשו ז"ל, חכמנו ז"ל, על זביחת היצר הרע. מה הולך פה? בואו ננסה ככה קצת לחוש את הדברים, וקצת להסביר גם את ה... וכמה מושגים קצת קבלים, אבל בסך הכל אפשר להבין אותם בצורה פשוטה. אז קודם כל, אם ניקח את ההתחלה והסוף, שזה תמיד העיקר, מתחיל ואחר כך מתגלגל ומסיים באותו דבר, זה בעצם הדבר העיקרי. עיקר התשובה, בואו ניקח את המשפט הזה ולנסות להבין אותו, כי זה בעצם המשפט המרכזי פה בהתחלה. עיקר התשובה, כשישמע ויזיונו, ידום וישתוק. כן? יהיה מהשומעים חרפתם ואינם משיבים ולא ידגדק על ביזיון כבודו. מה העניין? האינסטינקט של בן אדם, ורב נחמן זה הרבה... ניתוחים פסיכולוגים מאוד עמוקים, מאוד מעניינים. מה האינסטינקט של האדם כשפוגעים בו? זה חזר. מה? זה חזר. פשוט. זאת אומרת, בוא ננתח מה שקורה פה, בצורה מאוד פשוטה. אדם, אם מישהו עכשיו יבוא ויקח לי את הדף הזה פתאום,
אז האינסטינקט שלי יהיה קודם כל לתפוס, לנסות לתפוס לי לקחת חזרה. להחזיר לעצמו את הכבוד. ואם אני לא הצלחתי, אז אני מיד אשחרר איזה, סביר להניח שהדבר הבא שאני עושה, או ביחד עם זה, זה לשחרר איזה תגובה. תלוי עכשיו בעוצמת התגובה, אבל היא תנוע בין איזו כללה חמורה או עסיסית, לבין כל משפט אחר שיבטא את הכעס ואת את הפגיעה. שאני מרגיש עכשיו בזה שמישהו, בלי לשאול אותי, בלי לבקש את רשותי, בלי להגיד לי את זה מילה לפני כן, בלי שום דבר, בא ולקח לי משהו, אמר עליי משהו מאוד פוגע, בא ככה בלי איזה הכנה וזה, פתאום בא, זורק לי פתאום איזושהי מילה, בוא'נה, אתה כזה או אחר, ברור שהתגובה האימפולסיבית, התגובה של מה שהוא קורא לזה החלל השמאלי של הלב. כידוע, יש בלב שני חללים. החלל הימני, שם נמצא יצר טוב. החלל השמאלי, שם נמצא יצר רע. והתגובה האינסטינקטיבית הזאת היא תגובה שמגיעה מפה, היא מגיעה מהחלל השמאלי, שהחלל השמאלי הזה בעצם הודף בטבעו, הוא מיד עודף ממנו כל ניסיון לפגוע באני, באני שאני מחשיב את עצמי בצורה אפילו פשוטה ורגילה, לא כמו אני לא יודע מי זה, סתם, מחשיב את עצמי כאדם שיש לו באמת איזה כבוד. זה כבוד מינימלי, שיש לו איזה עצמאות, שיש לו איזה... ולא עושים לו דברים בלי... זה התגובה הטבעית. כשרבי נחמן כותב פה עיקר התשובה, זה נראה כאילו... זאת אומרת, התוצאה של מה קורה לבן אדם אחרי שהוא חזר לתשובה. זאת אומרת, איך אנחנו יודעים שהתשובה שלו באמת אמיתית? זה נראה ככה לפחות? אז זה שהוא כאילו... לא, זה תכף תראה. תכף תראה, זה לא, זה, הוא אומר פה דבר מאוד מאוד עמוק, מאוד מעניין, תכף נראה, פשוט, תכף נראה את זה. לא, זה עיקר התשובה, פה כאילו העבודה שאתה צריך להשקיע, עכשיו למה? מה בעצם קורה פה, ולמה זה עיקר התשובה? אז פה, זה קשור, למושג הזה של אהיה, מה זה, בוא נקרא לזה אקיה, כן, אנחנו נגיד אקיה, הכוונה שלנו לשם, לשם הזה, במקום אהי, נגיד קוף. יש כידוע שמות, 10 שמות יש של הקדוש ברוך הוא, שלכל אחד יש בחינה, וכתוב בספרים כל אחד מה הבחינה שלו. אז כל אחד גם מכוון כנגד אחת הספירות, גם זה כתוב בספרים, כל שם, שם קה, שם הוויה, אלוקים, צבאות, יש 10 שמות, כל שם, בעצם 9 שמות, השם האחרון, המלכות, זה שם הוויה בלי ניקוד, בלי שום דבר, רק הוויה שכולל את הכל בעצם. זה כתוב בספרדים, נכון? בספרדים, זה כתוב בכל מיני, כתוב את זה, וסתם בספרים, נגיד בשלה הקדוש יש... פעם למדנו שלה, בהתחלה, הספר הראשון, אז יש לו אחד היחסים, אחד הפרקים די בהתחלה, לא ממש, אבל יש לו ביאור על כל השמות, וכל אחד איזה, כנגד איזה ספירה הוא נמצא, מסביר קצת את הדברים. בכל פנים, השם אקיה, הוא, א', הוא כנגד ספירת הכתר, שזה ספירה הכי עליונה. ושימו לב שלמילה כתר זה בכף, וגם כבוד זה בכף. ומה משמעות השם הזה? הרי השם הזה כפשוטו הוא השם העתיד, כן? אני אהיה. זאת אומרת, זה לא משהו שאני מסתכל אחורה, כן, אומרים שם הוויה זה מציאות, הוא הווה.
או היה. כן, אומרים היה, הווה ויהיה. יש שמות שהם יותר מתאים, כאילו את מציאות השם, את קדמות השם, משהו כזה. יש שמות שמבטאים אותו שהוא בהווה נמצא, שהוא חולש על המציאות שהוא. ויש, השם הזה, זה שם שאומר, אנא זמין למעבי, אני אהיה, זאת אומרת, אני מהצד האלוקי זה כאילו מבטא את הנצחיות, את העתיד, מהצד של האדם, כיוון שבעצם רבי נחמן אומר, וזה ידוע גם הרבה בספרים, שכל ה... נבשרי אחרי זה אלוקה, אז כל הדברים שאנחנו מדברים עליהם בשמות השם וכדומה, בסופו של דבר זה לא רק איזה משהו מופשט כזה על משהו שנמצא שם בעולמות עליונים וכו', אלא זה בסופו של דבר מגיע לאדם. כי אם האדם נבנה, נברא בצלם אלוקים ובעצם התבנית שלו, כל האיברים שלו וכדומה הם בנויים ככה, זאת אומרת שזה נמצא גם אצל האדם, הספירות האלה וכל מיני התנהלויות ובחינות אצל האדם. אז הבחינה הזאת של אקיה, שאומר אני זמין למעבי, אני זמין להיות, זאת אומרת אני משהו שהוא מכוון על שם העתיד, בנושא שלנו הנקודה היא כזאת, אנחנו בדרך כלל ענייני התשובה הרגילים שמדברים עליהם בכל הספרים, אז תמיד נשאל מישהו, תגיד ככה באינסטינקט, מה זה תשובה? האינסטינקט זה פשוט, הוא מיד יבוא, יגיד ככה את עיקרי התשובה, גם מספרי, גם אפילו מהפוסקים, ובוודאי מספרי המוסר, צריך לעזוב את החטא, צריך להתחרט על החטא, צריך. זאת אומרת, אחר כך יגידו גם יש איזושהי קבלה לעתיד, בסוף יגידו יש גם איזשהו צריך, גם מתוך זה הוא צריך גם להגיד שזה אמיתי, שהוא... אבל תמיד הדגש בצורה הטבעית הוא הולך אחורה ואומר, עשיתי דברים, עכשיו איך אני מגיב על הדברים האלה שעשיתי, מתחרט עליהם, איך אני... בר בן נחמן ואומר, תשמע, כל עוד אתה הולך על העבר, אז בעצם אתה אומר ככה, אני זה מה שאני, אני בעצם לא פותח את עצמי לאיזשהו שינוי באמת, שינוי מהותי, שאני מתכוון להיות, אני רוצה להיות ככה איזה אדם, באמת איזה אדם אחר, ככה להתחדש כתוצאה ממה שקרה לי, באמת ליצור איזושהי מציאות חדשה באמת, אלא אני אומר, אני זה אני בעצם כמו שאני, רק מה אני טעיתי, אני עשיתי איזה משהו לא בסדר, אני מתקן מה שלא עשיתי בסדר. עוד לא קרה פה בעצם, זה מזכיר קצת, אפרופו ברב קוק, אנחנו תמיד מדברים על זה, תשובה מהירה, תשובה מאהבה, שהרב קוק מסביר שם באורות התשובה בכמה מקומות. קצת הזכרנו את זה בשיעור אגרות הראשון השנה, שתשובה מהירה היא כזאת שבעצם רק תקנת אחד, היא לא עושה איזושהי התחצות שלמה באדם כללית, ככה מקיפה את הכל, אלא היא בעצם אותו אדם נשאר, הוא פתאום עכשיו פוחד, הוא חושש, הוא בכל זאת, הוא גילה שהוא עשה טעות, אז הוא חוזר. אבל... זה לא שינוי רדיקלי, זה לא שינוי מהותי, השינוי הזה כל עוד האדם נשאר משהו והוא רק מתחרט, מצטער על, רוצה לתקן את מה שזה היה. זה כמובן דבר טוב, אבל זה לא הדבר השלם, זה לא עיקר התשובה. מה זה עיקר התשובה? אומר נחמן, עיקר התשובה זה שהוא ישמע את ביזיונו וישתוק. מה קורה כאשר הוא שומע את ביזיונו ובכל זאת שותק? הוא מבטל בזה, זה ביטוי לכך שהוא מבטל את האינסטינקט הזה שאמרנו, הכל כך מוטבע חזק. האינסטינקט הזה, מה? רוצה להתפרץ. האינסטינקט הזה שרוצה להגיב, שאומר, מה זה? אני פה, עשו משהו נגדי, משהו מולי, אני מגיב. זה בלי לחשוב, זה האינסטינקט של האדם זה להגיב. זה אל טבעי, אגב. מה? זה קשה לי. זה אל טבעי, לעשות את הדברים רציניים ביותר ולא להגיב עליהם, רגע, זה בדיוק, אתה עכשיו רק, אתה מחזק עכשיו שזה עיקר התשובה, זה היה דבר קל, זה לא היה עיקר התשובה. עיקר התשובה היא כנראה דבר באמת משהו גדול, שצריך להבין אותו. בגלל
בגלל שאתה מבטל את עצמך כאילו יכול, ואז בזה אתה מרומם את ה... אפק יתר עכשיו. אין הכוונה שבסופו של דבר אדם מבטל את עצמו, אלא הכוונה היא, נתקלת באיזה משהו, אגב, זה לא רק, אני חושב שברור, כשהוא אומר פה, אתה שומע את ביזיונך ושותה, לא הכוונה דווקא, זה דוגמה. זה כל מיני דברים בחיים, אתה נתקל לפעמים דברים שלא הולך לך. כאילו, אתה רוצה איזה משהו, וזה כאילו, בום, נתקל לך פתאום איזה משהו נגד האנשים אוהבים, יש אנשים שמאוד אוהבים לתכנן. יש אנשים שמתכננים אפילו ממש שנים קדימה. יש אנשים שאוהבים לתכנן לפחות חודשים קדימה. אבל זה טבעי לאדם. יש מעט אנשים שהם ממש ככה, וזה גם בדרך כלל, הרבה פעמים זה שלילי, שהוא לגמרי כזה כאילו אומר, בוא נזרום. מה זה נזרום? אדם צריך... אדם טבעי שהוא מתכנן, הוא אומר, מה אני הולך לעשות? יש לו איזה תוכנית בחיים, יש לו איזה... פחות או יותר. ובגלל זה, כשמשהו נתקע, זה מאוד קשה. תארו לעצמכם, כל אחד ייזכר באיזשהו ציור שהוא מכיר מהחיים, לא יודע, איזה חבר של מישהו היה בטוח שהוא הולך לקרבי, כאילו מהשמינית כבר, מכיתה י', הוא בטוח שזה, ווואלה, שבועיים לפני הגיוס פתאום, לא יודע מה, טאק, שעבר את הרגל, נפל לו לא טוב, לא יודע מה, בום, הורידו לו 64, לא יודע מה, כאילו, נופל עליך, כאילו, מה שנקרא, חבל על הזמן, וזה כאילו מין, כל החלום, כל החיים, מה? זה ממש קשה לפעמים לראות את זה, כאילו, את המצב הזה שכאילו זה מין כזה שומע ביזיונו, ומה הוא עושה עכשיו כאילו? איך אתה מגיב עכשיו למציאות הזאת שפתאום בא לך איזה משהו שלא התכוונת אליו בכלל? זה יותר קל, כי אין לך ברירה יותר מדי. זה לא שאתה יכול לשתוק או לא לשתוק, אתה חייב לשתוק, אין לך. בסדר, אתה... אתה יודע מה, א' זה מקרה נכון, כי אתה לא יודע, בכל זאת, זה שאלה איך אתה מגיב, כי אתה יכול להתחפר בתוך הדבר הזה וכאילו... להגיב פחות כלפי, לא יודע, יכול להיות שתכעס על צעד שאול אותך את הפרופיל, תשעק על מי שעשה לך את הדבר הזה, אולי למרות שהוא לא כך אשם, יש מצבים שגם על הקדוש ברוך הוא אתה קצת כועס, גם זה קורה. אני חושב שזה מהלך אלוקי. אני אסור. רגע, אבל רק להבין את הסיטואציה שזה לא, יש כל מיני מצבים כאלה בחיים, שאנחנו כאילו הולכים כאילו עם האג'נדה שלנו, עם הרצון שלנו, עם האנחנו שלנו, עם האני שלנו, ופתאום בום ככה, בדרך כלל בלי להתכונן יותר מדי, שזה מה שקשה גם יותר, נתקע לך פתאום משהו שהוא פוגש אותך פתאום ככה מול מה שאתה, מול מה שרצית, ואז השאלה היא איך אתה מגיע. אם אתה מגיע באמת ישר, עונה, צועק, כועס וכדומה, נכנס כמו שאמרנו פה עכשיו, אז בעצם לא נתת לדבר הזה להיכנס אליך ולהרחיב את להרחיב בעצם את התחום שלך. זאת אומרת, נשארת, אדם נשאר משהו, והוא פוגש את הדבר הזה, ולכן בום, זה יוצר רק איזה חיכוך מול מה שקרה לו, או כמו שאמרנו, כל מיני סיטואציות כאלה בחיים. ואז, במצב הזה בעצם הוא לא מאפשר לעצמו התחדשות. הוא לא מאפשר לעצמו באמת תשובה, לא מאפשר לעצמו באמת לפגוש את המצב החדש הזה ולהגיד, לחכות שנייה. הוא אומר, אמתן, מה זה כתר? מה זה המילה כתר שהוא מביא מאיוב? כתר לי זהר. הכוזרי משתמש בזה. כתר לי זהר, מה זה כתר לי זהר? שנייה, חכה רגע ואני עונה לך. מה זה הרגע הזה שמחכים? הרגע הזה שמחכים זה אותה שנייה, באותה שנייה שהאדם נתקל באותו דבר שהוא נתקל, ולא מגיב מיד. נותן לדבר הזה להיכנס אליו, נמצא באיזושהי שליטה, אפשר לומר, כן, נמצא כמובן, בשביל זה צריך יכולת שליטה מאוד גדולה, נותן לדבר הזה להיכנס אליו, ואז הוא מגיב. עכשיו, יכול להיות שהתגובה תהיה אותו דבר, זאת אומרת, לפעמים התגובה תהיה, אבל עכשיו היא מגיעה ממקום של בחירה, ממקום שהוא כן. הוא קשה את זה למשל אחד שבוא לקנות אפרסמון. כן, האמת שהגמרא הזאת, אני... יש פה ש"ס? פשוט, הגמרא השנייה ראיתי, והגמרא הזאת, כאילו כשחזרתי יום לפני... לא, יש פה יומה? יומה. ש"ס. יומה, נאמר. אם כבר אתה מביא, תביא גם גיטי. יש שם פה. הנה, גיטין פה. גיטין, יש?
מה זה? ג'ומה? גיטין. גיטין. גיטין כבר פעם שלישית. יומה אין, וגיטין יש. יומה... אתה רואה, ברכות אין, ברכות, ומכות יש. מלא. חוזר. גם גיטין זה כבר מדהימה. באמת, אם כבר הזכיר, אתה נהיין, כדי. אמרתי שיש לי קול. ואפילו שס קטן בפנים שם, מה אין? תבדוק. למה אתה לא מבין? זה קצת. זה קצת. זה קצת. זה קצת. להביא את זה לחבר'ה, לראות מצחים. איזה מקב יש לך פה? בפנים יש. מקב מה יש לך? שני תורה יש מקב? שס, כל השס יש שם? לנו זה מאוד עזר בכל הקב. רק חמל מצנדם. תמיד את האורות מגרם, פתאום זה קשה. שורה תחתונה, תדעו לנו. מה תכתיב, אם לביצים הוא יליץ ולענבים ייתן חן, בא להיטמא פותחים לו, בא להיטהר מסעין אותו. תן לי רבי ישמעאל, משל האדם שהיה מוכר נפט ואפרסמון, בא למדוד נפט, אומר לו, מדוד אותה לעצמך. בא למדוד אפרסמון, אומר לו, תן לי עד שאמדוד עמך כדי שנתבשם, אני ואתה. כן, אז אם זה ריח רע, אז המוכר אומר לו, תסתדר לבד. אם זה... אבל אם זה ריח טוב, אז הוא... אז מה הוא אומר לו? הוא אומר להם, תן לי עד שאמדוד עמך. הבא להתאר, אז מעניין הביטוי, ימתן. הבא להתאר, מסעים בידו. זאת אומרת הבא להתאר הוא ממתין. זה אחד שממתין. זה מה שרב נחמן רואה פה, רואה פה ב... מרדה מתכוונת. חכה שנייה, אבל בזמן הזה הוא מצטרף איתו וכו'. אז מה העניין? באמת, תכף אני אראה את הגמרא בגיטין, זה כן הספקתי לראות לפני כן, זה גמרא מדהימה. ההמתנה הזאת, מה שהיא עושה, היא בעצם נוגעת עכשיו, היא מאפשרת לאדם לבחור. אדם, בשליטה הזאת שלו, הוא בעצם נהיה, הוא נהיה בוחר. הוא עכשיו מגיב למציאות לא ממקום שבעצם הוא לא בוחר, אלא הוא נגרר. ואז הוא אותו אחד שהיה עד עכשיו, מגיב לפי מה שיש לו עד היום, ככה הוא מגיב. אדם זה המוכר. לא, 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 עזור, עזור, עכשיו אתה חוזר עכשיו לאדם ששומע בזיונו. לא, בקטע של המוכר. הוא בוחר ללכת לדבר המריח טוב ולא ללכת רע. הבוחר כאילו אומר לו תמתין, וזה מה שמסייע לו להיטהר. זה הופך אותו למיטהר יותר, ההמתנה הזאת. כי למה אמרו לו אמתן עד שהיה... אני אגיד לו, תשמע, בוא אני אמזוג איתך. למה הגמרא אמרה אמתן עד שאמזוג איתך? אלא כאילו, בזה שאתה רוצה פה דבר טוב, אתה רוצה אפרסמון, אתה רוצה להיטהר, אז אתה בכיוון הזה של המתנה. ואז אני מצטרף אליך, משהו טוב קורה פה. הוא אומר זאת בנפט, אתה נשאר עם עצמך. בדבר הרע, אתה נשאר עם עצמך, נשאר תקוע. כלומר, אז בעצם הנקודה היא כזאת, שהתשובה, היכולת באמת לעשות תשובה אמיתית, זה במקום הזה שהאדם שומע דברים, נתקל, מבחינת זאת אפילו נתקל בחטא שלו. זאת אומרת, בוא ניקח את זה עכשיו, הכי נתכלס לשורה התחתונה, בתהליך של התשובה, אדם נתקל בעצם במעשים שהוא עשה. זאת אומרת, הם עומדים לו כאילו מול הפרצוף, נכון? הוא כאילו עומד מולם, ואז, כמו שאמרנו, בדרך כלל מה אומרים? אתה עומד מול החטאים, תעמוד מול החטאים האלה וכאילו תתגבר עליהם, תתחרט עליהם, כאילו תכנס בהם. פה בר נחמן אומר, אל תיכנס בו, כאילו... אל תיכנס בו חזיתית מיד, כאילו, עשית משהו רע, ישר כאילו זה. אתה שומע את ביזיונך, אתה נתקל עכשיו באיזה ביזיון שעשית. תן לו להיכנס, לא מבחינה הזאת שתיתן לו כאילו איזה שביטה אצלך שאתה ממשיך את זה, אלא בוא תקשיב רגע בעצם מה קרה לך פה. אל תענה מיד. אל תגיד, כן, נכון,
חטאתי, אני אחזור. רגע, תמתין שנייה. כתר להיזהר, אהיה. תלך על העתיד. אל תלך עכשיו רק... עשיתי, אני מחרט, זהו. נשארת אותו אדם בעצם, רק... כמובן, בסדר, חזרת, הצטערת מה שעשית. עוד לא הפכת להיות אדם אחר. לא עלית דרגה. לא השתנית. לא השתנית, נשארת אותו אדם, רק עם חטא, בלי חטא. בסדר, זה אדם יותר טוב, אבל זה עדיין לא אדם אחר. אדם אחר זה שאדם נתקל באיזשהו מציאות שהוא עשה, זה הביזיון שלו, הוא עכשיו... רגע, בוא, קודם כל תשתוק. קודם כל, תשב בשקט, נסה להקשיב, נסה להבין מה קרה לך פה. נסה להבין מה זה אומר לך הדבר הזה. אתה לוקח אוויר, אתה לא מיד... עומד מול הדבר הזה, כאילו במין איזה התנגדות כזאת, כאילו של, הנה, כאילו, אני פה פגעתי בעצמי ואני עונה, לא, חכה, בוא, תן לזה להיכנס. הכניסה הזאת, מה היא עושה? נגיד במקרה של ה... בוא ניקח את הדוגמה הזאת של ההוא עם הצבא. אז אם הוא ישר יהיה זה, הוא יישאר בדוקה ובבועז, ושנים אחרי זה עוד יסחוב את זה, למה? בגיל 18 אכלתי אותה ו... לא יודע, מי דפק לי את החיים. ואם הוא עוצר, מקבל, מעכל את המציאות, כמובן זה קשה לעכל את המציאות, אבל הוא מעכל אותה, ומתחיל להגיד, איזה הזדמנות עכשיו, מה בא לי עכשיו תוצאה מהדבר הזה? איזה משהו זה בא לפתוח לי איזה משהו? לא יודע, אני עכשיו צריך, זה בא להגיד לי משהו, דווקא אני חשבתי שאני כזה חזק, זה צד שמלא אני חזק בצד הגופני, אולי אני דווקא צריך עכשיו ל... לא יודע, להיות כפלמד ולהתמודד עכשיו עם איזה דברים בכלל אחרים לגמרי. לא יודע, מה, איזה דבר חדש, איזה... מה נפתח לפני עכשיו כתוצאה מהדבר הזה? אדם פגע בי. בא, זרק לי פתאום, אתה זבל, לא יודע, פתאום זרק לי איזה משהו, מה הוא רוצה, כאילו, מה קרה? אומר לי, למה אני, מה עשיתי, כאילו, מה... תמיד זה קורה ככה, אתה, בעיקר אם זה קורה ככה, בדרך כלל אנחנו לא, ברוך השם, חיים אנשים בצורה טובה ושלא זה, אבל איפה אני ככה איזה, זוכר איזה פעם, פעמיים, שלוש כאלה בחיים, דברים כאלה מהסוג הזה בכביש. בכביש יש לך, אתה ככה יש אנשים נורא עצבנים, וזה טעות אפילו קטנה, אני יודע, באת טיפה, אני יודע, טיפה הקדמת אותו, טיפה עקפת אותו, לפעמים זה קורה, אנחנו בדרך כלל משתדלים להיות עדיבים בכביש, אבל אנחנו גם בני אדם, לפעמים ממהרים, לפעמים זה, אתה עושה איזה, לא משהו מסוכן, אבל... פותח לך את החלום ככה לידך וזה, ומרביץ עליך, פתאום אתה לא רגיל כאילו לשמוע כאלה, ולא יודע מי אתה, לא מעניין אותה בכלל, מה אתה, מי, שום דבר, בצידו שזה יהיה הרב הראשי שיש, שלא אכפת לו כלום בכלל. הוא פותח את הזה, מרביץ עליך איזה צעקות, איזה משהו, עוד אם זה כמה כללות, איזה... הרב שבוע שאמר, סתם, כאילו, הייתי עם מישהו שחטא, ושנו צפירה ארוכה כזאת, זה לא משקל ממש, אז פתאום ראינו, זה היה כאילו נהג מונית, ראיתי אותו קטן כזה. אמרתי, בטוח, אין, זה אשדוד שהוא ייסע אחריו, יגיע אליו, יעצור מולו ויתחיל לצעוק. אני רואה אותו מרביץ כאילו, יגיע, אתה רואה אותו מוטל ברקס, וצועק כאילו על הנהג באמת שהם... טוב יצא. טוב, זה סיטואציות שקורות, אני... שאני קרא לי פעם, לא הרבה, אבל אני זוכר כאלה, איזה פעמיים כאלה, בחיים שככה, אני זוכר אותה מאופל, אז איפה ומה זה היה, אני זוכר, כאילו, אז גם, אז באותו רגע, כאילו, אתה אומר, אתה בא לך, כאילו, להגיד לו, כאילו, בואי, תשמע, תרגע, כאילו, מה, אתה יודע, זה משהו באמת קטן, לא איזה משהו, זה בטח לא ראוי לכאלה קללות, לכאלה צעקות, אתה רוצה, תעיר הערה, תפתח, תגיד, תשמע, אחי, תיזהר, ואז אתה יודע, אני יודע, משתדל להגיד לעצמי, בוא לעצמי, קוגו, תשמע, תשמע את מה שהוא אומר, לא את הקללות וכל זה, אל תשמע, אבל אתה יודע, הוא אומר לך איזה משהו, בוא. למה הוא צעק על אולי אני קצת, לא יודע, הייתי צריך ככה, זה משהו שמי שיתן לי בראש פעם, אני יותר מדי מרגיש, לא יודע מה, בסדר, אני כל היום רק גוער באנשים אחרים, מי יצעק עליי? רק אני מונית את זה בכביש, מי יצעק עליי? חוץ מאשתי. אני היחידה שעוד יכולה להגיד לי משהו. אתה עובד עם אנשים, אתה כאילו זה, כל אחד מחויב אליך, צריך אני לכבד אותך, זה מה פתאום היא... כנס בך פשוט, ואם הוא אפילו רוצה להגיד לך איזה הערה, אז הוא יחשוב שמונה פעמים, בסוף בעדינות, הוא יגיד, הרב, רציתי להגיד, אולי אפשר בישיבה לעשות ככה, לעשות ככה, והלוואי שיבואו ויגידו, כן. ואז מה, אתה אומר, פתאום בא, כן, הלאה, הוא בא, זה טוב, טוב שיש את המישהו הזה בכביש, תופס אותך אפילו על תדיקים כחוט השיער המדקדקים איתם, תופס אותך, נכנס בך בלי חשבון,
ואתה אומר, וואלה, זה טוב, אתה יודע מה, קצת ענווה קיבלתי, חטפתי פעם על הראש, כבר אתה נותן לזה להיכנס, אתה לא ישר עומד מול זה וזה, אתה שמעת את ביזיונך, בוא, תשתוק. עכשיו, יכול להיות שאני אחשוב על זה, ואני אגיד, שמע, ברור לי שלא עשיתי שום טעות בכביש, אין, אני יודע, נהגתי טוב, לא יודע, הוא פשוט עצבני, קם מצד שמאל, אין מצב, אני יודע. אז אני אומר, טוב, מבחינת נהיגה אין לי מה לתקן, אולי מבחינת דברים אחרים. אבל יכול להיות שאני אחשוב, למה אולי גם בנהיגה משהו, טוב, הוא הגזים, אבל אולי אני צריך לתקן משהו. זה אולי גם שיעור על החיים כזה, לדעת, כמו, צריך לשתוק לפעמים שמעירים לך, לא משנה, הורה, לא משנה. תת לו את המקום שלו, ואז אם הוא טועה. קח את זה אליך, אתה חושב שאחר כך הוא מתוך שליטה, אתה חושב שנכון להעיר משהו, להגיד משהו, לפעמים צריך. לפעמים גם הוא צריך ללמד, לעזור לו, ללמד אותו, צריך, לא יודע, לא משנה, זה כבר. זה השלב הבא, אבל אתה מבחינתך, אומר לך, נחמן, תשמע את זה ותשתוק. ואז מה קורה? הוא אומר, זה הגמרא בגיטין, זה גמרא מדהימה, יש פה סוג מתהילים, דום להשם והתחולל. אז הגמרא מספרת פה סיפור ששלח מרעוק ועל רבי אלעזר, בני אדם עומדים עליי ובידי למוסרן המלכות מרעוק. אבל יש סיטואציה מאוד מעניינת, יש חבר'ה, רבי אלעזר, רבו כבר. קמו עליו פה, איזה חבר'ה פה, אחר כך נראה איזה אחד קוראים לו גניבה, תכף רואים את זה בגמרא, החליטו להיכנס בו, ו... לא יודע מה הם רוצים לעשות לו. עכשיו, יש לו אפשרות, הוא יכול להלשין עליהם למלכות, שהם, לא יודע מה, גונבי מיסים, אני לא יודע מה, מה אתה אומר, מה לעשות? הוא שלח לו, סרטט וכתב לו, אמרתי, אשמרה דרכי מחתו בלשוני, אשמרה לפי מחסום ועוד רשע לנגדי. אף מי שרשע לנגדי, אשמרה לפי מחסום. הוא אמר לו, תשתוק. לא טוב להגיד דברים, להלשין המלכות, להיות שטינקר כזה, זה לא טוב. זה, אפילו שזה נגד רשע, אפילו נגד רשע, לא טוב. שלח לי, כמצער לי טובה, ולא מרצי לה די קומבו. הוא שלח לו, נו, אבל מה אני עושה? בוא נה, הם כאילו, הם צערים אותי חזק, ואתה, לא. שלח לי, דום להשם ויתחולל לו. דום להשם, והוא יפיל לך חללים, השכם והרב עליהם בבית המדרש והם קלים מעליהם. הדבר יצא מפי רבי אלעזר, ונתנו נגניבה בקולה. כלומר, הוא אמר לו, תמד, חכה קצת, דום להשם, תראה, הוא יפיל לך חיילים. עוד קצת תשתוק, ואז מה שקרה, איכשהו אמר לו את זה, לקחו את הגניבה הזה, באה המלכות, שמה אותו בקולה. בלי שהוא ילשין עליו. בלי שהוא ילשין עליו, באו מהמלכות, דק. כלומר, הקדוש ברוך הוא עשה לו את העבודה, זאת אומרת, הוא שתק, דום להשם, והתחולל לו. זאת אומרת, הוא צער רגע. לא, יותר מזה, הוא יעשה, אתה תשתוק, אתה תראה את זה כבר, העסק יסתדר, העסק יעבוד. הוא שתק, הצליח כאילו להחזיק את עצמו ולא להגיב, והאינסטינקט היה להגיב ולמסור אותם למלכות, הוא לא הגיב, והמלכות לקחה אותם לבד. זה עניין של צדק גם, לא? עכשיו, בסיפור מרוקו. זה צדק, הם כאילו עושים משהו רע, צריך בעצם לקבול אותם, זה... בוודאי, הם היו רעים מאוד, הגיע להם בלי שום ספק. אבל הוא אמר לו, לא כדאי כאילו להרגיל, אל תרגיל את הלשון שלך לאנשי, דבר קשה כאילו, אפילו שזה רשע. זה אפילו לא אישי כזה, זה הקטע, זה אפילו, זה לא כל כך אישי כמו הסיפור. לא, היה אישי, אמר הוא כבר התנקלו לו. והוא היה יכול להציל את עצמו בזה שהוא היה... מרים איזה טלפון שם על הראש הזה, הוא אומר, תשמע, אלה גנבים וזה, היו לוקחים אותם. היה אומר, הגניבה הזה, תשמע, הוא זה, היו באים, הם פותרים אותו מהצרות האלה. אבל ממש בתהליך של רב נחמן אומר, אתה, ליבי חלל בקרבי. דוד המלך אומר, ליבי חלל בקרבי. זאת אומרת, הוא הפך את הלב, את הלב השמאלי, כן? את הלב של החלק השמאלי של היצר הרע,
הפך אותו לחלל, זאת אומרת, הוא כבר לא מגיב באינסטינקט, אלא הוא בשליטה מלאה. פוגעים בו, זה החלק קרה, כאילו עכשיו, כאילו רוצה לצאת, דוד המלך שוחט אותו מהבחינה הזאת, לא נותן לו מה הכוונה, הכוונה היא, הוא לא מגיב ככה מיד, אלא נותן לדברים לחדור אליו, נותן לדברים לחדור, בשקט הזה, בשתיקה הזאת, שהוא לא מגיב, הוא בעצם עכשיו נהיה, הוא כבר לא הוא שהיה קודם, אלא הוא נהיה אהיה, הוא נהיה אדם אחר, הוא נהיה אדם כאילו לא הוא שהיה קודם. כי רב נחמן אומר, יש לו איזה משפט, כי אהיה, היינו קודם התשובה, עדיין אין לו הוויה, כאילו עדיין לא נתבע בעולם, כי טוב לו שלא נברא מי שנברא. וכשבא לתאר את עצמו ולעשות תשובה, אז הוא מבחינת אהיה, אז יהיה לו הוויה בעולם, אני זמין להיות. כלומר, כשאדם חוטא, מבחינה נוספת הוא לא נמצא בעולם, הוא כאילו טוב לו, הרי מה כתוב? טוב לו לאדם שלא נברא. למה? בגלל החטאים שאדם מועד אליהם, אז היה עדיף לו שלא נברא. עכשיו באמת שאדם עושה חטאים, הוא באמת כאילו הוא מת. הוא כאילו לא נמצא. הוא בעצם עכשיו עדיף שהוא לא יהיה. עכשיו כדי להיוולד מחדש, כדי להיוולד מחדש, אי אפשר להישאר אותו אחד כמו לפני החטא, רק עם איזשהו חרטה על החטא. אז כמו שאמרנו, בעצם אותו אדם רק קלקל, טעה, אבל עדיין לא השתנה, לא התחדש, לא הפך, לא לקח ממה שקרה איזושהי מציאות של התחדשות, להיות בעצם הזדמנות, אני זמין להיות, אהיה זה אני זמין להיות, אני זמין להיות משהו אחר ממה שהייתי עד היום, אני אחר ממה שהייתי עד היום. זה הדרך, זאת התשובה, זה עיקר התשובה, זה מביא את האדם לאותו כבוד שהוא אמר בהתחלה, מה הוא אמר בהתחלה? כבוד זה גם עם כף, כלומר כבוד אמיתי, יש כבוד מלאכים, שזה הכבוד השלילי, ויש כבוד אלוקים. שכבוד אלוקים זה אדם שבאמת כל כולו מה שהוא רוצה זה של אלוקים יהיה כבוד בעולם, לא בא פה בשביל עצמו, אלא כל מהותו בעולם זה שיהיה כבוד לאלוקים בעולם. ואיך הוא מגיע לזה? הוא מגיע לזה בזה שהוא עצמו אין לו את הכבוד הזה של כאילו פגעו בכבוד שלי, כן? שזה התגובות האלה הן תמיד תוצאה מכבוד האדם הזה, פגעו בי, אני מיד מגיב, אלא הוא משחרר, הוא שותק, הוא נותן לדברים להיכנס אליו מהבחינה הזאת שהוא מעכל את מה שקורה פה ומנסה להבין עכשיו איזה הזדמנות חדשה יש לו כתוצאה מהדבר הזה, מה הוא לומד על עצמו עכשיו יותר לעומק. מאוד מזכיר את התשובה מהאהבה הזאת שהרב קוק כותב עליה שזה נהפך לזכויות, מסביר את הגמרא הזאת, שזה נהפך לזכויות כי מעומק הרע הוא מוציא את הטוב, כן? מהטעויות אתה לומד דברים חדשים. כדי ללמוד מטעויות דברים חדשים, אתה לא יכול רק להגיב בצורה כזאת, אוקיי, טעיתי טוב, אני בסדר, לפעמים אתה, אפשר לראות את זה אפילו ככה אצל בן אדם, אצל תלמידים. המורה אומר, טוב, בסדר, אני לא אעשה יותר. אז אין פה תהליך רציני, אין פה איזה משהו אמיתי שקורה, אלא כאילו מהפחד, או אפילו מהפחד מעצמו, כאילו, אוי, באמת, כאילו, מה זה, טוב, אני לא אעשה יותר. רגע, חכה, אל תגיד מי עדיין לא אעשה יותר. תחשוב שנייה. תעכל רגע מה קרה. תנסה לראות למה זה קרה, תלך קצת יותר לעומק, תנסה להבין איזה הזדמנות עכשיו יש לך פה, מה הדבר הזה מלמד אותך, ואז תגיב. ואז התגובה תהיה בעצם הרבה יותר עמוקה, הרבה יותר רצינית, ותאפשר לך בעצם להגיע למקומות הרבה יותר גבוהים ממה שהיית קודם. את הזמן, יש בליקוטי הלכות, רב נחמן קושר את זה לתקיעת שופר. תקיעת שופר זה בלי דיבורים. תקיעת שופר זה קולות. קולות בלי דיבורים. בראש השנה לא מזכירים את החטאים בכלל. וכולם עוסקים בעניין הזה שלכאורה זה יום הדין, אז היה מתאים כאילו... לא, ראש השנה כאילו אנחנו בעצם מתחילים את התהליך שלנו מול הקדוש ברוך הוא, התהליך הראשוני הוא בעצם לשתוק. כלומר להגיד בעצם מלכות השם בעולם, הקדוש ברוך הוא כבוד אלוקים, כן? אנחנו פה בשבילו כבוד אלוקים, ואת החטאים שלנו אנחנו כאילו מסתירים עכשיו. יום כיפור נבוא, נפרוט אותם, נדבר עליהם בכלל. עכשיו, כאילו 10 ימים האלה, או 9 ימים האלה, זה השומע ביזיונו ושותה. כאילו, אתה נתקל בדברים שלך, אל תגיד אותם. אל תעמוד מולם ישר, טוב, אני אתקן.
קח, תחשוב על זה בשקט, קודם כל, בלי דיבורים, עם השופר. קח את כל מה שאתה, את כל השנה שלך, את כל המסקנות שלך, את כל החשבון נפש, את כל החיים שלך, קח אותם, תעכל אותם, נסה להבין מה זה אומר, קח את זה, תעשה עם זה משהו ככה יותר עמוק. עכשיו, כשאתה בוא ביום כיפור ותגיד על חטא שחטאנו בניך, זה כבר יבוא מתוך מצב שאתה כבר עיכלת, אתה רוצה באמת להיות משהו אחר, משהו גדול יותר, יהיה זמין להיות משהו יותר גדול, אתה בזה איפלת את הלב, הלב השמאלי, החלל הזה בעצם, ניצחת אותו מלהגיב ישר, ניצחת אותו, הצלחת לשלוט עליו שהוא לא יגיב ישר, ואז התגובה שלך אחרי זה תהיה הרבה יותר עמוקה ואמיתית. אפשר לבוא ולהגיד שהראשונים הם רמב״ם, או למשל רב קוק עכשיו, שכל אלה שמדברים על ענייני התשובה, אז באמת הם מדברים כאילו על, זאת אומרת, הדרך להגיע לתשובה. אז רבי נחמן בא ומוסיף פה עוד איזה נקודה, נדבך כזה, מין איזה נקודת ביקורת כזה, אתה רוצה לדעת אם חזרת בתשובה, אז תראה איפה אתה נמצא, איפה אתה עומד עם כל התהליך הזה שעברת, אם זה לפי הרמב״ם או לפי כל הראשונים, כל אחד מהדרך שלו. ותראה באמת אם אתה עומד בתהליך הזה שניסית ליישם. תהליך, מהלך הדורות, יש כאן איזה... העידון ישתוק בסוף זה אמור להגיע לדבר או שזה לא מעניין? כן, אחר כך. לא בשלב הראשון. שלב הבא. עכשיו תאמר מה אתה אומר על זה, מה אתה הולך לעשות עם זה, אם צריך להגיד למישהו אחר ואם זה לעצמך, מה אתה, עכשיו, אחרי שקלטת בשקט, אי אפשר גם לקלוט וגם לדבר, זה לא קליטה. קליטה אמיתית זה לשתוק לגמרי ולעכל בעצם את מה שקרה. העיכול הזה גורם להבנה יותר מעמיקה של העניין, לשליטה, גם לחזור בתשובה לא באינסטינקט, כלומר, גם חזרה בתשובה לא טוב שתהיה באיזה מין אינסטינקט, זה, נכון, אני לא אעשה, זה לא מספיק, זה משהו מאוד חלקי. תשובה אמיתית זה תשובה שחודרת יותר לעומק, מעכלת, מנסה לנצח, להבין, ואז היא יוצאת. זה ככה עיקר הדברים, תראו את הדברי הזה עוד פעם, אז זה די מסביר פה ככה את רוב ה... רוב הדברים, יש פה איזשהו משהו קבלי, איכשהו דיבר פה על שפיכות דמים, שפיכות דמים הכוונה היא הבושה הזאת שיש לאדם כשהוא שומע ביזיון, אז המילה דם, תראו, למה אתה מסביר פה את ה... גימטריה של אחורה. גימטריה אחורית. גימטריה אחורית זה שאתה לוקח כאילו את השם, שם אקיה, בדיוק. א', ועוד א', כן, זה 7, ועוד א', א', י', שזה עוד 16, אז זה 23, ועוד א', י', זה 21, 21 ו-23, זה 44, הגעת לדם. אז דם יכול להפוך לדום, דום להשם. אז דם זה הביזיון, שהדם רותח, כן? הדם רותח כשהדם מבזים אותו, מה הוא עושה? הוא הופך את הדם, הוא הופך אותו לדום, לשתיקה. כלומר, זה להרוג את החלל השמאלי של הלב בצורה חיובית. זאת אומרת, להרוג לא מבחינה של לשתק אותו כאילו לזה, אלא לגרום לדברים, לבוא מתוך שליטה, ואז הדם הופך לדום, הדום להשם הופך לחללים. זאת אומרת, המציאות פתאום מסתדרת בצורה הרבה יותר גדולה. העיכובים שהיו, הם פתאום עכשיו, בעצם יוצא עכשיו תיקונים, לא רק תיקון של מה שהיה, אלא יוצא, זאת אומרת, לא רק חזרה מהחטא שהיה, אלא בעצם יוצא, באמת תשובה מהאהבה, יוצאים זכויות, יוצאים דברים חדשים ש... טוב, זה...